רציתי לקח אסתר אל, אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו, בחודש העשירי, בחודש טבת, בשנת שבע, למלכותו, ואהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשחל לפניו, וחצי לפניו, מכל הבתולות, ויעשה בקצר מלכות בראשה, והמלכיה תחת ושתי היא, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו העמדה, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן עשית, כי יד המלך, ומקוות בתולות שני, מרדכי, יושב בשער המלך, אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת רמה מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו, בימים האלה, מרדכי, יושב בשער המלך,